בזמן שהמנהיגים שלנו כבר ויתרו על האפשרות לדבר ולנסות להבין אחד את השני, יש עדיין מי שמאמינים שאפשר. ילדים ישראלים ופלסטינים נפגשים על מגרש הכדורגל גם כדי לשחק, אבל גם כדי להכיר טוב יותר אחד את השני. כל זה קורה במסגרת תוכניות ספורט של מרכז פרס לשלום. ביקרנו אותם במגרש. זה הכי מרגש בעולם. אתה רואה ילדים שלפני שהם הגיעו אמרו, אני לא רוצה לתת לו יד, ופתאום הם מפקיעים גול ומתחבקים. זה הכוח של הכדורגל. אנחנו מביאים קהילה יהודית וקהילה ערבית לשחק ביחד. הכדור זה בעצם שפה בינלאומית, אז ככה אנחנו שוברים את מחסום השפה. שלום לכולם, ברוכים הבאים. מרחבא לג'מיע, אהלה וסהלה. מחלקים את הקבוצות, יהודים וערבים, שנוכל להתגבש ככה נהיה יותר ביחד, ושנוכל להכיר זה את זה. אני לא אבון אחלה, אני כאן מומתע, מומייז. אחלה אחסה מנענו מחורה ומלמלאב. אני עניוני, العالم אחסה מנענו. אול מרה בשוף אולד ערב בלעבו מענה, ותני אישי, منيح نسوي سلام على الاولاد مع اولاد اليهود ما الילדים האלה בוחרים להיות פה הם לבוא שיש אלימות בחוץ ובפסגת זאב הילדים שבאו היום זה ילדים שחוו את זה אפילו אצלם בשכונה ומצליחים לעשות את ההפרדה ולהבין שהם באו לשחק כדורגל ומבחינתי הם הגיבורים שלי הם נחמדים, כיף איתם. הם בדיוק כמונו, רק שיש להם שפה אחרת. זה חשוב קצת להתגבש, לא להגיד הם לא חשובים, כי יש אנשים שהם רעים. אז לא צריך לסלוט את כולם. עשן, בדלו, נס בדלו ידרובו סקקין, ונס בשאבלין על היקה, ונס בדום יסאו סולו. זה נותן לילד כזה להתאהב בזה יותר ולרצות לבוא. ב-2011 טסתי עם משלחת לאוסטרליה, וקרה באותו זמן פיגוע פה בארץ, באילת, ואז החלטנו לבוא, אוקיי, אנחנו עם מסר חשוב לכל העולם, ולא רק לארץ, אנחנו מוכיחים שאנחנו כולנו בני אדם, ויכולים לעשות את זה ולחיות ביחד. נכנסנו למשחק בכל הכוח, כזה פיסטים, שרנו כל הזמן, עוד יבוא שלום עלינו בכל רם, שמעו כל האנשים שהיו שם, זה היה כאילו מטורף. היום אני משתתף בעוד פרויקטים שקשורים לדו-קיום, ואני חושב שכל זה התחיל אך ורק מפה, ממרכז פרס. אם לא היו חושפים אותי לדבר הזה, אני לא יודע אם בחיים הייתי מגיע לדבר הזה. נראה לי שלכולנו יש לא מעט מה ללמוד מהחבר'ה האלה.